רבותיי, זה בבר המסרור. בבר המסרור, בואו תראו אותו בתמונה. תודה רבה. הנה, זה האיש. תודה רבה. شكون هو هذا؟ شكون هو هذا؟ למה אתה לא מצלם אותי? רק שנייה, אני אצלם מוריס. جاكو حيوان عالية عليا وي جاو عطيتو الصورة وي كان لي هذا قلت له تبارك الله عليك איפה אתה חי, אדוני? אפשר אני לשאול. גר קצת בקזבלונקה, יש לי מה לגמור באגדיר ואני כל זמן בפריז, אז אתה לא בישראל. אני פה כל זמן בישראל. אתה גר בחוץ לארץ. כן, גר אני גר במרוקו. בשביל זה אני לא רואה אותך בארץ. איזה יופי. תסתכלי תסתכלי ותגידי בבר אבו דריאל. אלברט שטיינמקר בני אדרי, הצייר. אני אשלח לך עוד הרבה. זהו, אני לוקח את כולם כאן. C'est ton copain? C'est mon copain, le seul copain. T'as cherché. C'est normal. C'est normal que je cherche. C'est normal. וואי, הייתי בבית ספר. בואי תסתכלי. הנה הוא. מה השם שלך? תרז. תרז, אשתו של ויפו. אנשונטה מדאם. כיתה א', כיתה ב'. תראה. אתה הולך גם כן כן, כן, ודאי, אני פה. מוריס בן סוסן. Il y a Joseph Mouzin, Jacques Théroux. מי היה בגלל? הקטן היה. ז'קי היה בגדוד 12. זה בני דודים אחרים. אתה יודע, אני הייתי גר באגדיר, נערים Non, non, je ne vais pas être ici demain. On va être avec les petits garçons. Les petits-enfants. Les petits-enfants. On se rappelle tous les... אשתו של מוריס בן סוסן. שלום. שלום ברכה. נפגשנו כן, נכון, היינו שם עם הנכד שלי אבל זה כיף. אני רוצה תמונה עם רויטל אלברט. עם... אני אשלח לך סרט. Maurice, il n'est pas venu. J'ai téléphoné à Maurice. Maurice, à qui j'écris? J'ai téléphoné à Maurice, le frère de Jacques. Et qu'est-ce qu'il a dit? Il est malade avec les dents. להיכנס! Maurice! תתחיל לעולם, תכניס. מה השאלה? ברצינות. כולם בעולם, אני חייב לשקר. נגמור עם העולם, אם יתבהר נעלה לשם. אם לא, אז לא. יאללה, תכניס אנשים. הנה, אני לא האמנתי שאני אפגוש את פדידה פה באשדוד. מה לך ולאנשי הגדיר? אנשי הגדיר, אני בטוח שאני באגדיר יותר מכם. אני כל חודש באגדיר. פדידה, על דין. אני מוסד דרישת שלום לנפתלי. תודה רבה, תודה. הבת שלי. הבת שלי. תביא יהודה. תביא יהודה, לא? מה שלום? שמך אמרת? ברוך. ברוך עיון. עיון. הבן של צ'זריגו. ואת? אני חנה שטרית, הבת של רבי יהודה. או, איזה כיף לפגוש אתכם, זה משהו מדהים. גם אני. זה ממש... מרגש. ושנינו בני דודים. כן? איך? רבי יהודה, אבא שלה הוא דוד שלי. יפה. של אימא. מצד אימא? מצד דוד שלך.
אבא שלו, דוד של אבא שלי. הבנתי. בדיוק ככה. איזה יופי. אתה בן דוד של אבא שלי. פעם שעברה פגשתי את אחותך בטקס. כן. היא באה היום? כן, כולם פה. בסדר גמור. שמחתי להכיר אותך. גם אני בכיף. איזה כיף. תודה של כולם, בן אבא שלך. תודה. אני אשמח מאוד לשמוע אותו. ואני אמרתי לך, הזכרתי לו, אמרתי לאבא שמסרתי את המצלמה לאיגו. והוא אומר, מה זה עושה אצל איגו? רק שתבין. תספר את זה למשפחה שלך, נשבע לך. אמא פה? בבקשה, שלום פולד, מה שלומך? מה שלומך? לא, תראה, אני שמח לראות אותך. ראית את הבת שלי? צילמתי אותה. שמח בחסרה. אלבר הביטבול. הוא קרוב של סימי. צילמתי אותך בלי שתרגישי, רק שתביני. כן, בלי להרגיש, אז זה בסדר. מוריס, אני שמח לראות אתכם, ממש בכיף. מה שלומך דידי? ראיתי את אלבר. בנם. Voilà, Roger avec Titi. Crispin. Esther, je vais essayer. Déjà un programme. Justin. Non, je suis déjà pas mal chargé. זה סימון, הבן שלי גו, שיהיה בריא. בן עיון? חיון, עם חטא. חיון. הבן שלי גו, שיהיה בריא. התאום, הוא אומר שהוא התאום. איזה כיף. זה פעם ראשונה שאני רואה אותך. גם אני. כנראה שאתה לא היית בא לפה פעם שעברה, לא באת. אני גר בצרפת. 48 שנים. שתהיה בריא, בטח. איזה שאלה. שלום. אורחים נכבדים, אדוני ראש העיר, אנחנו צריכים ברגע האחרון לעשות באגדיר שקעה העיר, עלה הים, האדמה פצתה את פיה הגדול, דרכים, שווקים וחנויות ובני אדם שקעו תהומה כספינה טרופת נחשול. מתוך שירם של חיים גורי וחיים חפר, Agadir, la ville a sombré. L'océan s'est élevé et la terre a ouvert sa grande bouche, dévorant routes, marchés, magasins. Hommes et femmes ont sombré dans les profondeurs comme un navire chavirant sous les flots et la tourmente. Paroles de Chaim Hefer et Chaim Guri. ובראש אדר, בלילה שבין 29 לפברואר לראשון במרץ 1960, בשעה 23:40 ו-14 שניות, רעדה האדמה בדרכה 6.7 Israël est prié d'allumer à leur mémoire la flamme du souvenir. תודה רבה, merci.
שלום לכולם, שהגיעו לכאן ביחד עם תושבי אשדוד, יוצאי הגדיר, לזכור איתנו את הנספים ברעידת האדמה שהתרחשה לפני 51 שנה. Votre mission, traduction libre. Bonjour aux originaires d'Agadir de par le monde qui ont rejoint les originaires d'Agadir chez nous à Ashdod et en Israël pour perpétuer la mémoire des victimes du tremblement de terre d'Agadir. D'avoir organisé avec l'aide de M. Royon Maurice et avec l'architecte de ce projet, je voulais vous transmettre toute l'émotion que nous avons à être ici aujourd'hui et pour les quelques jours de cette inauguration. Je voulais vous transmettre aussi quelque chose qui m'a inspiré par la Torah et par la Bible, c'est poussière tu étais, poussière tu redeviendras. Et j'étais pas sur Agadir, mais j'étais au service militaire, et lorsque j'ai appris le tremblement de terre d'Agadir, je me suis fait revenir sur Agadir dans les 24 heures. Et bon, c'est ma ville natale. J'avais tous mes amis, j'avais commencé à travailler aussi à Agadir, et ça fait un sacré choc de retrouver sa ville et tous ses amis, la famille, tous les souvenirs ensevelis en quelques secondes, 24 heures auparavant. Et je me suis dit, en revenant sur le passé, à tous ces gens qui ont disparu, et je n'oublie pas justement, vous l'avez dit, une très grande partie de la communauté juive a beaucoup souffert, beaucoup ont disparu, quelques rescapés, et nous voilà tous réunis. Je voulais dire aussi, la terre est plus forte que nous. Ce qui m'a frappé, c'est que la terre n'a pas fait de différence entre hommes, femmes, enfants. Elle n'a pas fait de différence non plus entre juifs, chrétiens, musulmans. Et ça, je crois qu'il faut s'en souvenir. Et je veux ajouter, la terre ne nous appartient pas. La terre, on doit la soigner. Nous appartenons à la terre. Parce qu'avant que nous soyons là, la terre était là. Nous étions poussière. Nous faisons un bref passage sur cette vie, sur cette terre, et après nous redevenons poussière. Donc, soignons-la, et surtout, soyons conscients qu'on est tous sur la même planète, et ne l'oublions jamais, et que la paix règne une fois pour toutes sur cette terre, et surtout par les moments qui courent en ce moment, par ce qui se passe en politique. Il y a beaucoup, surtout sur cette terre sainte pour plusieurs religions, il faut absolument qu'on trouve un chemin de paix pour tous les... J'ai vu Dorian dansant l'écran avec la lune pour bannière, et je comptais en un quatrain chanter au monde sa lumière. Mais quand j'ai vu Jérusalem, coquelicot sur un rocher, j'ai entendu un requiem, quand sur lui je me suis penché. Un petit mot pour vous dire que notre président de l'Alliance Agadir au Canada, M. Dr Ariel Bensoussan, a été obligé d'interrompre son voyage suite au décès de son beau-frère à Paris. Il ne pourra donc pas être avec nous et nous envoie tous ses encouragements. De revoir tous ces visages gadiris et tous ces amis qui sont venus honorer de leur présence cette occasion du lancement des travaux du mémorial de Gadir à Ashdod. C'est un témoignage de solidarité gadiri exemplaire. Gan Gadir et Ashdod,
תוכנן בסימן האופטימיות והמשכיות החיים. יוצאי הגדיר יודעים היטב שלאחר כל אסון יבוא יום המחרת, והחיים חייבים להימשך. כדי להתייחס לתכנונו של הגן, אני חייב להתחיל הרחק בהיסטוריה של האנושות, ולומר שאחרי המבול, כאשר נוח ראה את הקשת בענן, לאחר כל ההרס, היא הייתה עבורו סימן להבטחה האלוהית שהאנושות לא תימחה ובוודאי יבוא יום המחר, וזהו כל הבסיס לתכנונו של הגן. ניסים, טיטי והגברת טיטי בלת לבלד טיטי וניסים, אני פוגש אותם במפגש הגדיר. כל הכבוד, כל הכבוד. גן הנצחה. בסדר, מה איתך? Что же Альберт Криспель? יאנה גדיר. מוריס אביטבול ובר אביסרור. לא פחות ולא יותר, זה מפגש מדהים, מדהים. C'est formidable. Une photo comme ça. Voilà. Et voilà Simi. Simi Meloud. Eh Beber, mon ami. Beber. גם את גברת, גם את, איזה שאלה. את במשפחה טובה. גם היא הנה, סוזן וסימי. סימי הבחסירה. סימי הבחסירה. אז זה שנה צריך להביא אותו. אני אמרתי לו שאני אביא אותה. רויטל, לא? רויטל. לא עונה לפייסבוק, לא עונה לכלום. רגע, ואני אחות של ניסים. Attendez, Jacques. Je m'appelle Jacqueline, בת קלרה פיניה. בת קלרה. בת פיניה. كان عندها واحد بولدوغ، אם كان יצא מהדרך הייתה אומרת סיכוי. היו סוגרים את החלון. פעם אח שלה יצא מסתחררים. אני לא זוכרת. היא לא זוכרת. מזל על הבראווית תתעיר. מפה עזב אותנו, לא הצלחתי להצלם אותו הרבה. הוא הלך לנכדתו, צריך לבקר בבית המשפחה או בבית קברות. הנה, אני תופס פה את אלבר קריספל, אח של יעקב. הנה אשתו. וניסים.
זאתי אסתר אלקבץ. אסתר אלקבץ. כן. וזאת אסתר קריספין. זאת אסתר קריספין. לא קריספין. טיטי לסרי. טוב, עכשיו לסרי, אבל אני מכיר אותה כקריספין. וזאת? מזל וזנה. עוד פעם. רגע, וזה נשים בני עמי רפאל. חכי רגע, קודם כל זאת. זאת היא אמרה לך, וזנה. וזנה. וואלה. משפט וזנה הצלם לא? לא, זה... לא קשר. היה באמת צלם וזנה באגדיר. בטח, היה וזנה. היה גר באשדוד. וזה ניסים ידיד שלי. זה ניסים קריספיל, וזאת אשתו, וזה שתי הבנות של... של מי? יוסף כהן. מדרבלה. למה של מדרבה? אלקטריסיין. חנות של... היה ענדו חנות אלקטריסיטי. סנפרטלו, השם הזה מוכר. רגע, איך קוראים לזה שהיה מוכר לחם? לוסקי, עצמו, לוסקי. كانت تمشي زاجو قولهم لا زاجو كانت تقول لك ماما عطيني الباكيت تكون شكونه كان ياكلها الترماجو ماك شكونه لوسكي Moi j'allais acheter les bananes sèches. Ils vendaient les bananes sèches. יוברים, על הכיפק. יאיר ישראל, רץ מרתון, נכון? בין היתר. עושה מסע הנצחה יותר.